אתם רוצים לשתף באייטם? לבלוג? טוב, בסדר. חזק מאוד, אתה חזק מאוד. רגע ברע. שוטרים. בוא נזרום לאפטר. לא, לא נעים, הזמנו את המוני. אבל נטלי. תחרות קפיצות. יואו, הרגע אכלתי פיצה. בטח, מה אתה? זה לא אטלט! אחי, הוא היה צלף, הוא היה צלף בצבא. מה זה קשור לצלף בצבא? זה נשמע לי טוב. כן, צודק. And from the Philippines, Sahar Kalizo! From Egypt, Ovita! Matan Perez! You know him? יש פה בחורה שמשתתפת איתנו וטוענת שהיא בן. Shit is about to go down. הייתה כוונה, אני הרגשתי את זה. יכולה, יכולה, יכולה. למה אתם מעודדים אותי לעשות שטויות? הייתה לי מודעות. את קפצת, למה עצרת אבל באמצע? פחדתי. הגיע הזמן להביא את המקלע החלופי. טוב, כמו שאתם רואים, כולם עברו את השלב הראשון. אכלתם את זה, זה בגובה שלי, גילו. החלטנו לעלות הרמה ואנחנו בהחלט ערוכים לזה, אז בהצלחה לכולם. ואין ספק שהמתמודד בפיליפינים הוא המתמודד המוביל שלנו כרגע. יש סיכוי גדול שבא לקפוץ, זה פשוט יימשך למעלה, כי אין לו משקל. תורידו על התקרה קצת, די, תורידו אותי, זה לא מצחיק. הוא יעבור? הוא קטן שיעבור. למה את מזלזלת בו? הוא קטן. עוברים נחשב, אחי. מישהו הולך להתרסק, אני מרגיש את זה. הרגתם אותי. למה עצרת בעצם? יאללה, תורו של מתן להתרסק. אני שמעתי רעש שמשהו נשבר, אחי. אתה בסדר? כל כך האמנתי בעצמי. נראה לי שיש פה בעיה, אנחנו לא הצלחנו לעבור כי אנחנו פשוט לא אווירודינמי מספיק. כמה אתה שותה מתן? לא יודע, 96, 95. יואו! בואנה מכובד, אתה יכול להתחרות ב-UFC. אתם אותו דבר! יואו! רגע, אתם רוצים לפתוח בתחרות? יש לכם חודש. אחי, אני מפרק אותו. תקשיב טוב, שאין סיכוי ש... הוא תוך כדי אוכל פיצה ומדבר. מה אתה עושה, אידיוט? אז רגע, חוקים כאלה, יש לכם חודש לעשות תחרות. מי שמנצח, מי שמוריד יותר משקל בעצם, משרן את עצמו והמפסיד מגלח את הראש. אבל צריך לשים מינימום. מינימום הוא 5 קילו בחודש? ואם אני מנצח, אז אני מגלח לא את השיער, נכון? כן. המנצח, מגלח את המפסיד, ככה צריך להיות. טוב, אז יש חודש, אם שניכם לא עוברים את 5 קילו, שניכם מפסידים, שניכם מגלחים את הראש. שלא תסגרו איזה דיל ביניכם, בוא נוריד 2 קילו. כן, בוא נשאר שמנים ומכוערים. אני לא יודע מה הולך בעולם שלהם, אני מפקפק. בוא נגיד לשר שאנחנו מרזים, אבל בעצם נשמין. לא, לא, לא מאמין, בוא לפה! יא כוסי! כמה יש שקרן, נכון? לא 67? 61! זה לא מה שאת חושבת. 62? בואי, 62 קודם כל. תעלי, את הסתלבטת על גל. עמדי השאר, נעת על זה. יואו, 62.2. אני אחץ אתכם בתחרות, ואם אני לא מרזה 5 קילו, אני צובעת את השיער לוורוד. טוב, חרטגן, גם ליאל רוצה לצבוע את השיער לוורוד. אני צובעת את 5 קילו, אני צובעת את השיער לוורוד ועוברת לקיסריה. סגור? בואנה, אתם לא נורמלים. אתה יודע מה יקרה לו? אני חשבתי שזה בשבילי בהתחלה, ואז אמרתי, רגע, יש פה מישהו בדיאטה בבית. זה בטח בשבילו. הבאנו למתן בפלבלגיק, הוא בדיאטה. הוא ישן בחדר נעול. הוא עכשיו סובל בדיאטה וזה נטו לטובתו. הוא גם סובל שהוא מסתכל במראה. טאם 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 בוא נפתח, בוא נפתח. תעיף, תעיף את זה, בוא תגיד לי מה זה מסתכל. רק תן איזה צ'אנס, תן איזה צ'אנס מתן, תפסיק לשלול. טאם, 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 טאם. איך מפה, מטומטם? מתן, זה רק שלך, יש פה כפית תחת, אף אחד לא ידע בזה, אנחנו מבטיחים לך. לא, לא, לא. בוא, נותנים לו את המשקל פה. נשקול את זה. טוב, אתה לא משקל לא נדלק, כי כנראה לא נורא. זה לא כזה נורא, מתן. עופו מפה! אולי נביא עוד כפיות נאכל פה. אני כבר חוזר. אני מעט בא, מתן. לא, אני לא בא. מדהים. מתן, בוא אחי. די, קח את זה. לא לוקח את זה אחי, בשבילך אם תרצה אולי תיגע אחי. איך תדע, ביס קטן. לא נוגע בזה. פה נמדדים. איך לעזאזל. אתה חושב שעשה לך עומד זה אחי? בדיוק הוא חלט. נבדוק. לא אחי, נראה לי מתן חזק. לא, קטן. בוא נבדוק. אין לסתיר אותו אחי.
לא אוכל את הדברים האלה. זה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל אני גמור מהפוד ואני צריך להעביר את הסגר הזה בכל זאת. תישארו איתי, אנחנו נעבור את זה ביחד. מי שלא יודע, סדרת טלוויזיה שצילמנו בחודשים האחרונים עלתה. עלה הפרק הראשון ליוטיוב והוא התפוצץ. קצב ממש טוב, הפרק עצמו נמצא בטופ 5 שבסרטונים החמים, ואני מקווה שזה ימשיך ככה. חוץ מזה, בנוסף, לכל מי שיש עוד, שני הפרקים הראשונים נמצאים ב-VOD. מי שלא יודע, סדרת טלוויזיה דאגה לצלם את מאחורי הקלעים של הפרויקט, של הוולוגים. זה לא שאני מסתיר מכם דברים, אני באמת משתדל לתעד את הכל. טלוויזיה נותנת לזה במה שונה, והיא מצליחה לצלם צדדים ודברים שאני לא מצליח לתעד. בקיצור, לכל מי שיש עוד, מוזמן עכשיו להיכנס ל-VOD ולצפות בשני פרקים הראשונים. שאט אאוט לדי-ג'י אופק סוויסה. אופק, תודה רבה שאתה צופה. תירשמו כמנוי, תפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם. ואנחנו ניפגש בפרק הבא, חברים. לאהבתכם. גל, אתה מוכן? כן. זה הטק. חברים, ליזה לצעוק. אצילו, זר, אצילו! אני אציל אותך. אצילו! אצילו! הכל בסדר, אני הגעתי. מה, לרקוד? שימי פה, שימי פה שתי ידיים. Oh!